בוקר טוב, יום ראשון, תשעה באב, אנחנו עושים השלמה להיום. וכן אמרו בגמרא, לעתיד לבוא ייתן הקדוש ברוך הוא ספר תורה לתוך חיקו. ויאמר, כל מי שעסק בזה, ייטול שכרו. ויבואו גויים ויתנו, כלום כפית עלינו הר כגיגית. יאמר הקדוש ברוך הוא, הראשונות ישמיעונו שבע מצוות, איך קיימתם. יש להבין, מה ביקש הקדוש ברוך הוא בקרוא זה? פשיטה שלא ימנע השם לשלם שכר לעוסקי תורתו. וגם מה זה שהשיב שלא קיימו שבע מצוות, הרי ידע זה תכף. ומכל מקום היה מהדר להיתן להם התורה. וזרח מסעיר והופיע מפרה. וכן עדיין יש להם הטענה, היה לו לקוף עליהם גם כן, הר כגיגית. וגם זה יש להבין איך מילאו אומות העולם, איך הם העיזו לתבוע שכר. מה שיודעים שהם מלאים עוון בידיהם זימה וימינה מלא שוחד ודמים מלאו. אומנם כבר ידוע כי התורה מחפרת, רגע, כאן, אבל כבר ידוע כי התורה מגינה ומחפרת על הרבה עוונות. העוסקים בתורה לשמה מחפרים על עוונות רבים, ומים רבים לא יוכלו לכבות את אהבת לומדי התורה לגבי קודש הבריחו. רק המפרשים יקשו, האם עובר עבירה, מה תועיל התורה, ואת פסוק צובח, ולרשע אמר אלוקים, מה לך לספר חוקה, אם כן, איך יתקיים מה שנאמר, תורה מחבה עבירה. כבר הערכתי בזה בדרוש אחר, בדבר של טעם לשבח. אבל מה שנוגע לענייננו הוא כך, כי יש שני מיני עבירות כאשר דרשתי כמה פעמים. סוג אחד, מה שהטבע והשכל מחייבו מבלי לעשות, כגון רציחה וגזל, לחמדת אשת רעהו, אשר רק דרך כן תמלא הארץ זימה, וסוג שני שאין השכל האנושי מחייבו, אבל מתת אלוקים הוא לבחיריו, וקידשנו מצוותיו ברצונו, כי הוא נגיד ומצווה, והנה בעוברו על סוג שני, מה זה התורה מחפרת ומחבה עבירה? כי גדולה התורה לפני הקדוש ברוך הוא, עד שאינו מקפיד כל כך עם עבר מצוותיו, ותועיל לחפר עם תשובה. אבל בעוברו על סוג ראשון, דבר משהו נגד השכל, איך תחברו התורה בנויה על שכל אמיתי, אם הוא נגד השכל והטבע, המוטבע מיוצר כל. ועל זה נאמר ולרשע אמר אלוקים, מה לך לספר חוקיי? ובזה יובן הנה, כי הקדוש ברוך הוא שבא ליתן שכר לישראל, ויודע כי הם המלוכלכים בעוונות, ובפרט בגלות המרה. ולכך נטול הקדוש ברוך הוא ספר תורה להורות, כי העוסקים בתורה, התורה מחפרת על הכל. ונמחק כאב פשעו ויבוא ויטול שכרו, כי התורה מחפרת, ולכך הכריז. מי שעסק בתורה, ייטול שכרו ושר עוונו וחטאתו תכופה. וזהו שדרשו אנוכי אנוכי ומוחה פשעיך. אם יתמידו בתורה שמתחילת באנוכי, וכאשר שמעו זאת הגויים, כן לבשו טענה, מה בכך שאנחנו מלאים עוונות כרימון? אילו נתנה לנו התורה, היה גם כן מחפר. ולא היה נפקא מינה בעוונות. ולכך תנוע, הלכה לקוף אותנו לתורה, והם חפר על כל העוונות. אמר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים, טועים אתם, כי על העוונות שלכם אין התורה מחפרת. כי לא עברתם על שם המצוות נינוח, שם הכל על פי מה שהשכל והטבע מחייבים, כמו שכתבו כל המחברים. ואפילו אומות העולם יודעו וקראו להם בחיבוריהם מצוות טבעיות. אם כן, אם עברתם על מצוות כאלה, שם הכל לפי השכל והטבע, לא טועי לכם התורה כלל, כי על זה אינה מחפרת. ולא הייתה מועילה לכם קבלת התורה כלל. ולכן בניי, היזהרו למעוד ממצוות שהשכל והטבע מחייבם. ואמרו לכך במערבה, במה זהירו באחווי אב, כי במערבה עסקו בתורה ותורה מחפרת, מחבה עבירה. אבל אחווי אפה שהוא כנגד רציחה, כלומר כשאתה מלבין פנים, לזה לא מועילה תורה. וקשה התשובה. כלומר, אנשים חושבים שבגלל שהם עוסקים בתורה, טוב, אז פה הם פספסו משהו בלכות שבת, בלכות קשות. אבל על בנת פנים, רציחה, לשון הרע, דברים כאלה, תורה לא עוזרת. ולכך כאמר הנביא הצורים בגילד עם רופן שם, כי בגילד שכיחי רוצחים. ולכך התורה שהיא צורי ורופא, אין שם, כי על זה אין התורה מחפרת. ולכן בעוונותינו הרבים, מכתנו אנושה. כי אין לנו מזרים מדברים כאלה. מלבין פני חברו ברבים, מתכבד בקלון, וכל אח עקב יעקב, ורע רע יחיל יעלוך, מכה ראו בסתת, וכל הרבה מדברים כאלה, ודבריו יכוננו על קשת חיצים לראות במו אופל, בדוברו, בבושה, כמדקרות חרב, לבייש את חברו בדברים, ליתן דופי בו, או באבותיו, או במשפחתו. כן, כל הדברים האלה זה נורא. ולחכם, כל אדם חושב שאם הוא עושה את זה, זה משובח. ולחכם לבב יתרון לבעל לשון יחשב. אוי לנו, דברים כאלה הם הבוחרינו, אנשי אשר קשה התרופה, כי דברים כאלה אין מעצר ברוחם אפילו ביום הצום הנורא. איך תועילו תורה ותפילה ומכל שכן מידת שקר שהיא נגד השכל, עד שהגויים אומרים שיש לאדם להרג ואל יעבור שלא יאמר שקר.
ואם כי נוח לא בזה השקר, כאשר עמדתי עמהם בוויכוח. ואנשים אלה שוויכוחנו במה שנאמר, אמרינה אחותי את, עגלת בקר תיקח בידיך ונתנו דופי. טוב, על הנושא הזה של השקר נדבר בעזרת השם מחר.